שהוא נכנס לתפקיד קשה שאין על מי להטיל את האחריות, ואחרי שהאחריות הזו הוטלה עליו בצורה כזו, ככה הוא נראה היום בטקס הזה. אנשיו ראו, כמו שאנחנו ראינו, כמו שעדשות המצלמה ראו, שראש הממשלה ככה מנקר, מתקשה להישאר ער, בשלב מסוים תוכלו לראות, הכניסו לו פתק, הייתה סקרנות רבה. מה כתוב בפתק הזה? הכניסו לו פעמיים, שני פתקים. הנה אנחנו רואים את זה, צ'יקו. כן, ומה שסיפרו לנו לאחר מכן, התחייבו והבטיחו, אמרתי בוודאי כתבתם לו תתעורר, או שמצלמים אותך, או שאתה באירוע שכל המצלמות מכוונות אליך, ועל אף שהגוף מכריע, ככה נראה כאן, הם אומרים שלא, הם אומרים שהם סיפרו לו מה איתן קבל, השר קבל, הודיע מלפני זמן קצר, וראיתם שהוא חייך גם, אז אני לא יודע מה בדיוק כתבו לו, אם אכן כתבו לו רק שהשר קבל התפטר, או הודיע שהוא מתפטר, או שפשוט כתבו לו תתעורר, את זה סרבו לאשר לנו, אבל אני חושב שהתמונות האלה מדברות בעד עצמם. צ'יקו, מי היום בעצם שלושת האנשים הכי קרובים לראש הממשלה? אני חושב שקודם כל עוזרו הקרוב...